זרם חילופין, מהדורה 2023, שיעור מספר 30, חיבור קבל למקור מתח חילופין. כאשר דיברנו על קבל בזרם ישר, ראינו כי הזרם מקדים את המתח במעגל שבו יש קבל. כמו כן ראינו כי התנגדות הקבל משתנה על פי רמת טעינתו, כלומר כאשר הקבל לא טעון, ההתנגדות שלו אפס, הוא מהווה קצר, וכאשר קבל הוא טעון מלא, ההתנגדות שלו אינסופית, כלומר הוא מהווה נתק. בתכונות אלו נשתמש כדי להבין את ההתנהגות של הקבל בזרם חילופין. כלומר, כשנחבר קבל למקור מתח חילופין סינוסוידלי, יעבור דרכו זרם סינוסוידלי, אבל הוא יקדים את המתח על פניו ב-90 מעלות. כלומר, לסיכום בקבל, הזרם מקדים את המתח ב-90 מעלות. ניקח מעגל שבו יש מקור מתח חילופין ומחובר אליו הקבל C. נשרטט את צורת מתח הסינוס ומתחתיו נשרטט את הזרם שנוצר. כאשר המתח ב-0 וולט, כלומר בזווית 0, הזרם הוא כבר מקסימלי והוא נמצא בזווית 90 מעלות. כלומר, הזרם מקדים את הופעת המתח במעגל ב-90 מעלות. נוכל עכשיו לרשום את הפונקציה של הערך הרגיעי למתח ולזרם. המתח יהיה E של T, הוא ישווה לגודל E מקסימום כפול סינוס אומגה T וזווית מופע 0. הזרם באותו זמן מקדים את המתח ב-90 מעלות. לכן הזרם הרגעי I של T יהיה שווה לגודל I מקסימום כפול סינוס, אומגה T כפי שהיה במתח ועוד זווית מופע של 90 מעלות. כפי שאמרנו קודם, התנגדותו של הקבל תלויה בכמות המטען שבו. בזרם חילופין, מידת הטעינה של הקבל תלויה בתדירות של מקור המתח. כאשר התדירות נמוכה, זמן הופעת המתח גדול, ולכן הקבל יתאם במטען רב יותר מאשר בתדירות גבוהה. לכן התנגדות הקבל במתח חילופין תלויה בתדירות ותלויה בגודל הקיבול. האייף של הקבל הוא ביחס הפוך לתדירות מקור המתח. כלומר, כאשר המתח יש לו תדירות גבוהה, ההתנגדות תהיה נמוכה, וכאשר תדירות נמוכה, ההתנגדות של הקבל תהיה גבוהה. כמו בהשראות, גם בקיבול ההתנגדות של הקבל תלויה במעגל שבו הוא מחובר. לכן אנחנו קוראים לו אגב ולא התנגדות, ומסמנים את זה ב-XC. יחידות האגב הן יחידות התנגדות, ולכן היחידות הן אום. גודל האגב יהיה שווה לאחד לחלק לאומגה C. על פי המשוואה אפשר לראות כי הגב הקבל תלוי בתדירות מקור המתח ובגודל הכיבוש של הקבל עצמו. התלות של הגב הקבל בתדירות של מקור המתח מוצגת באיור הבא. בתדר נמוך XC גדול ובתדר גבוה XC נמוך. נפתור תרגיל דוגמה 4. קבל שקיבולו 100 מיקרו פרד מחובר למקור מתח חילופין של 60 הרץ. עוצמת הזרם במעגל הוא 5 אמפר. מבקשים לחשב בסעיף א' את היגב הקבל, בסעיף ב' את גודל מקור המתח. נתחיל מפתרון של התרגיל. בסעיף א' יש לחשב את היגב הקבל. על פי נתוני השאלה נחשב את האומגה, אומגה שווה ל-2 פאי F, כלומר זה שווה ל-2 כפול 3.14 כפול תדירות 60 ארץ. נקבל שהאומגה שווה ל-376.8 רדיאנים לשנייה. עכשיו נוכל לחשב את אגב הקבל, XC שווה ל-11 כאומגה C, במקום אומגה נציב 376.8 רדיאנים לשנייה, כפול הקיבול נטול לנו 100 מיקרופרד, כלומר 100 כפול 10 במינוס 6. נקבל שהאגב הקבל 26.54 אום. בסעיף ב' מבקשים לחשב את גודלו של מתח המקור. לפי חוק אום, מתח U שווה לזרם I כפול האגב XC. הזרם נתנו לנו 5 אמפר, כפול XC שחישבנו, 26.54 אום. נקבל שמתח המקור הוא 132.7 וולט. זרם חילופין, מהדורה 2023, שיעור מספר 31, הצגת הגב הקבל במישור המרוכב. נציג בצורה פזורית, את אותות הסינוס ונצייר אותם על גבי מערכת צירים במישור המרוכב. בדיאגרמה זו נתון לנו המתח בזווית 0 והזרם מקדים ב-90 מעלות, כלומר בזווית 90. במישור מרוכב, היגב הקבל יסומן כ-XC וקטור, כלומר עם קו למעלה. חישוב ההיגב הקבל בצורה מרוכבת יבוצע גם הוא על פי חוק הום. כלומר xy מרוכב יהיה שווה למתח u מרוכב לחלק לזרם i מרוכב. המתח u הוא בזווית 0 לחלק לזרם i בזווית 90, ייתן לנו גודל u לחלק ל-i עם זווית מינוס 90 מעלות. u לחלק ל-i זה הגבע קבל וזווית מינוס 90, כלומר X יפזור יהיה X עם זווית מינוס 90 מעלות. מכיוון שהזרם בקבל תמיד יקדים בתשעים מעלות את המתח, נקבל תמיד אגף קבל בזווית מינוס 90. כלומר, אגף הקבל XC אפשר להציג אותו במישור המרוכב בצורה הבאה. בצורה פולארית, XC עם זווית מינוס 90, ובצורה קרטזית, מינוס JXC. נפתור תרגיל דוגמה מספר 5. קבל מחובר למקור מתא חילופין, שערכו הרגעי נתון במשוואה הבאה E של T שווה ל-120 סינוס בסוגריים 300T ועוד 40 מעלות. והזרם במעגל נתון 2.5 אמפר. בסעיף א' מבקשים לחשב את קיבול הקבל. בסעיף ב' למצוא מהו הפזור זרם דרך הקבל. ג' לשרטט תרשים פזורי של המתח ושל הזרם בקבל. ד. לחשב את הפרש מופע בין המתח לזרם בקבל. נפתור את תרגיל דוגמה. מתח המקור נתון לנו בשאלה כביטוי רגעי, באמצעות ביטוי זה אפשר לבטא אותו גם בצורה פזורית. הזרם שנתון בשאלה הוא ערך יעיל מכיוון שלא צוין אחרת. אנו יודעים שבשלב זה רק את עוצמתו, ללא הזווית. מתוך הנתונים, אנחנו יודעים שאומגה, המהירות הזוויתית, שווה ל-300 רדיאנים לשנייה. המתח האפקטיבי שווה לגודל של מתח מקסימלי מתוך משוואת המתח, לחלק לשורש 2. מתח מקסימלי נתון לנו 120 וולט, לחלק לשורש 2. נקווה שהמתח האפקטיבי הוא 84.85 וולט. הזרם האפקטיבי נתון לנו בשאלה 2.5 אמפר וזווית מופע של המתח נתון לנו 40 מעלות. בסעיף א' מבקשים לחשב את קיבול הקבל. לפי חוקו"ם, היגב הקבל XC שווה למתח E לחלק לזרם I. המתח הוא 84.85 וולט לחלק לזרם I 2.5 אמפר נקווה שהגב הקבל XC שווה ל-33.94 אום. מצד שני, הגב הקבל XC שווה ל-11 כאומגה C, והוא שווה ל-33.94 אום שחישבנו. על ידי שינוי נושא נוסחה, נקווה שהקיבול C שווה ל-11 כאומגה XC. נציב את הנתונים. C שווה ל-1 לחלק לאומגה ששווה ל-300 רדיאנים לשנייה, כפול XC שחישבנו 33.94 אום. נקבל שקיבול הקבל C שווה ל-98.21 מיקרופרד. בסעיף ב' מבקשים לדעת מהו פזור הזרם דרך הקבל. פזור הזרם I שווה לזרם I עם זווית מופע של הזרם. זווית מופע של הזרם שווה לזווית מופע של המתח ועוד 90 מעלות מכיוון שהזרם מקדים את המתח ב-90 מעלות. זווית מופע של המתח הוא 40 ועוד 90 ייתן לנו זווית מופע של הזרם 130 מעלות. לכן אפשר לרשום שהזרם הפזורי שווה ל-2.5 אמפר עם זווית מופע 130 מעלות. בסעיף ג' מבקשים לשרטט תרשים פזורי של המתח ושל הזרם בקבל. המתח בזווית 40 מעלות והזרם בזווית 130 מעלות או 90 מעלות תוספת לזווית של המתח. בסעיף ד' מבקשים לחשב את הפרש מופע בין המתח לזרם בקבל. לפי ההגדרה, הפרש מופע, פי, שווה לזווית של המתח, פחות זווית של הזרם. זווית של המתח זה 40, זווית של הזרם הוא 130, ולכן ההפרש ביניהם הוא מינוס 90 מעלות. עכשיו אפשר להתחיל לפתור את דף תרגילים מספר 3.